הלכה אחת, אולי נזכיר שתי הלכות. א', למדנו כבר בסימן תפקוף פי א', שאין אומרים תחנון בערב ראש השנה, שזה למעשה המועד היחיד שמתקיים בו, שבערב יום טוב לא אומרים תחנון. כי בכל המועדות האחרות יש סיבות נוספות. בסוכות אנחנו לא אומרים תחנון כבר מיום כיפור, בערב יום כיפור זה יום טוב בפני עצמו, תשיעי ערב פסח לא אומרים תחנון כל חודש ניסן, ערב שבועות לשלושת ימי הגבלה, אז תמיד כבר לפני כן לא אומרים, אבל בראש השנה באמת עד ראש השנה אומרים, ערב ראש השנה באמת לא אומרים, לכן הבוקר לא אמרנו תחנון. לעניין זמן, בסימן תפריש כותב הטור, ביצה שנולדה ביום טוב הראשון של ראש השנה, או שום דבר אחר שנתלש בו מן המחובר, אסור גם בשני. אף על גב דה בשאר יום טוב מותר, בשני הכה אסור, דה תרוויו חשיבה כחד הקדושתא. זאת אומרת, ההבדל בין שני ימים טובים של ראש השנה לבין שני ימים טובים של גלויות, שני ימים טובים של גלויות זה ספק, אז ממילא, ממה נפשך, אם ביצה שנולדה או פרי שנקטף ביום הראשון, אז ביום הראשון הוא אסור, ביצה אסורה ביום הראשון, אבל היום השני הוא מותר, מפני שאם היום הראשון היה חול, אז בוודאי ביום השני מותר, גם אם היום הראשון היה קודש, אבל היום השני הוא חול, אז לכן מותר, אבל בראש השנה שניהם קודש, ודתרוויו חשיבי כחד הקדושתא, כן, ולעניין זמן, בליל יום טוב שני על הקידוש, וביום השני על השופר, יש, אנחנו מברכים פעמיים ביום הראשון שהחיינו, פעם אחת בקידוש על היום טוב, פעם שנייה על השופר. כתב רש"י בתשובה, רבותיי אומרים שאין אומרים זמן אלא בראשון, תקדושה אחת, הוא אחד יום האריך דמי, אבל אני אומר שצריך לומר זמן, וכן נוהגים מקומותינו, וכל המקומות שעברתי, ואין חילוק בין יום טוב של ראש השנה לשאר יום טוב של גלויות, אלא עניין ביצה ומחובר, זה אסור של זה בזה, זאת אומרת, גם ביום טוב שני של גלויות, גם אומרים שהחיינו, אז אומר רש"י, אז למה שבראש השנה לא יגידו? וטעם, הוא מנמק פה את הטעם, לא משנה מכל מקום, הבית יוסף אומר, הביא פה הרבה פוסקים שבאמת אומרים שהחיינו, אבל הוא אומר, והעולם נוהגים לחזר אחר פרי חדש כדי לברך עליו זמן בקידוש, אבל בשופר אין מברכים זמן כלל בשני, אלא אם כן חל יום טוב א', טוב שון בשבת כדי לקמן מסמוך. הרמ"א כותב על המנהג הזה, שזה היה המנהג אחר, אבל המנהג שלנו, אנו נוהגים לברך זמן על השופר בשני ימים, ועל הקידוש מחזירים אחר פרי חדש. מיהו? אם אין להם פרי חדש, מברכים זמן, בלאו הכי. וכן פוסק גם הרמ"א, אם כן זו מחלוקת, שולחן ערוך ורמ"א, בתף ר' סעיף ב', בקידוש ליל שני. ילבש בגד חדש, הוא מניח פרי חדש, הוא אומר שהחיינו, ואם אין מצוי, אם כל זה יאמר שהחיינו, כלומר גם שיטת השולחן ערוך שלכתחילה לשים משהו חדש בקידוש, אבל גם בלי זה יאמר, בכל אופן, לעניין זה זה שתי קדושות, אבל בסעיף ג', אם חל יום ראשון בשבת, אומרים שהחיינו בשופר ביום השני, משמע מזה שבלאו הכי לא אומרים שהחיינו ביום השני, אז מה עושים? יש אומרים, אומר הרמ"א, ויש אומרים לאומרו, אפילו אם חל יום ראשון בחול, וכן המנהג במדינות אלו. אבל המשנה ברורה אומר, לכתחילה, מכל מקום, לכתחילה, טוב שילבש התוקע בגד חדש בשופעה, בגד חדש בתקיעת השופעה. זאת אומרת, בקידוש, אנחנו נוהגים לחדש, יש הרבה דברים לחדש. בקידוש של היום טוב שני, אנחנו, משפחת בעצם זה, נעשה את זה רק ביום הראשון. טוב, ביום הראשון, יש הרבה שהחיינו על מי שלא אכל רימונים, ויש לנו לפתן חבושים, שאין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, ואנחנו כולנו חבושים שמתירים את עצמנו בראש השנה, אפשר להגיד את זה אפילו יהי רצון, וקלימנטינות, ויש, ברוך השם, הרבה פירות בארץ ישראל שאפשר לברך עליהם שהחיינו. וגם ביום השני נשתדל להביא משהו לשחיינו כדי לצאת מן המחלוקת, אבל כפי שאמרתי באמת שיטה מנהג אשכנזים לברך גם אם אין באף אחד.